Let me put my phone here. You shall I recover. חייבים לקרוא את הסרבים בשבילי. מה זה? בקרוב, תאמין לי, תלוי בבעלים של הקבוצה שלכם. אמן, לפי מה שראיתי אתמול בטקס, זה יותר תלוי בחברה של הבעלים. עברתי עכשיו ליד החדר הלבשה של הסרבי, שלייפה, אתה לא מאמין. יושבים כפויים, פוחדים, כמו הלילות במעשייה. מילה אחת, חבר'ה. אני רוצה לראות אתכם תוקעים אותם, ורק תיזהרו בשבילי מגורם מהראש שלו, למה ראיתי אותו במשחק נגד מילאן, חבל על הזמן, יש מסיקה. הלו, שלום, אפשר לדבר עם סיגי? מי זאת? אוקיי, מתי יצא? לפני שעה. בטוחה? טוב, בסדר. תודה. שלייפר, נו מה העניינים? התחבור כולם במגרש. נו, איך זה לכתוב על כדורגל? לא מבינה מה אתה עושה פה, תגיד לי. לא הספיק לך להרסיד את החיים בתל אביב? תמיד חושב שהכל סביבך, אה? לא, ג'וש, הכל סביבך, סביב אשתך וביתך שיחיו, נכון? דרך שאתה בן אדם עלוב ואובססיבי, ועוד יום אחד יעלו על זה שאתה מנצל את הסמכות שלך כדי לפגוע באנשים. חכה. אפס. סער פדידה, שפרש בעונה שעברה בעקבות פציעה, ומאוחר יותר אף נפגע בנסיבות מסתוריות, וכרגע הוא שוכב בבית חולים. כמו שאמרתי, נדבר על זה, אבל עוד קודם לכן אני רוצה להציג בפניכם את הפרשן החדש שלנו והרכש הטרי, ז'אן טלסניקוב. שלום ז'אן. אהלן. בהצלחה. כמו שזה נראה עכשיו, פדידה נפגע, אבל דווקא הקבוצה נכנסה לקומה. לא יכול להיות שהקבוצה תפתח העונה ללא חלוצים. זה לעשות צחוק מהחלטורה. דווקא אותי מעניין לדעת מה אתה אומר על דורי ברל, הבעלים החדש של הכוח. לא ידוע עליו הרבה. חוץ מהעובדה שהוא רכש את הקבוצה מהמיליארדר ג'וסף אוגריסיאן ובאיזשהו אמריקאי זמני, זה מה שידוע עליו. הוא הגיע רק עכשיו וכבר הוא הצליח לגרוף את אהדת הקהל בזכות הזר החדש פאולו צזר שהוא הביא. תראה מה זה, אנחנו מדברים עליו והנה הוא מגיע. תראה איך הקהל מריע לו, תראה איך הקהל ביצון פדידה אוהב אותו. סמדר פנויה? לא, היא בפגישה כרגע. מתי תתפנה? עוד שעתיים ככה. אפשר להשתמש פה באחד המחשבים? כן, חופשי. אני מגישה בזאת את התפטרותי מאתר הכוח. ברור לי שהמלחמה בין מילה שלי כתבת זוטרה מול מילה של יועץ בכיר, שבמקרה הוא גם גבר בוגדני ושקרן, הוא ינצח ולכן אני מקדימה תרופה למכה.
באותה הזדמנות הייתי רוצה לחוות את דעתי על התכנים באתר. נראה לי שבשנת 2007 כתבה כמו נשות הכדורגלנים מעניינת רק את נשות הכדורגלנים. זה מיושן, זה פרובנציאלי, וזה מעיד על חוסר טעם. חושב שאנחנו, שזה לא נכון מה שאנחנו עושים. שקט, המשחק התחיל, כשיש משחק לא מדברים. תקשיב לי, אבל שנייה, אתה לא חושב שזה רע שאנחנו לא מספרים לטום? תעזבי אותו, הוא היה רק מפריע לנו. אבל בכל זאת זה גם דירה שלו. די, די, מספיק. נו, תשכיב אותו על הדשא, אל תיתן לו לעבור, אל תיתן. תקשיב לי רגע. מה את עושה? כי אתה לא מבין. הם ב-16. הוא יודע שאני משקרת לו, והוא נפגע מזה, אני קולטת. הוא לא יקלוט, הוא לא קולט שמשקרים לו גם כשהשקר משתין לו בפנים. אז לא נוח לי עם כל השקרים האלה, בוא נגיד לו. כן? כן, בוא נגיד לו. כשהיית לסבית ידעת לשקר יפה מאוד. סליחה, מידל. מידל, אני מכיר טוב את הנכד שלי. הוא היה גר בדירה הזאת עם הסבא זקן שלו עד שלכם יהיו נכדים. זה מה שאת רוצה? לא. אז תעופי. כי עכשיו יש לנו משחק גורלים. לכי לנביא לסמיטאבו. כזכור, בשבוע שעבר סיימה הקבוצה בטקו אחת מצוין בבלגרד, מה שמעביר את ההכרעה להיום. ניצחון והכוח עובר את הלאה. למה הוא לא משחק הילד הזה? מה קורה לו? מה? פתיחה לא טובה של הכוח ירושלים, משחק מאוד מאוד מבועל מצד החניכים של צחי לוי והסרבים שולטים לגמרי במתרחש. אותי זה ממש לא מפתיע, להזכיר לך מה שמתי בווינר? אולי אתה יכול להסביר לי מה קורה עם תום שלייפר, כי אני לא מצליח להבין את כל העיבודים האלה, הוא בכלל לא במשחק, אני לא מצליח להבין את היכולת הזאת. נראה כמו שום דבר, לא מזכיר כלום. אני לא יודע מה הוא עשה בפגרה, אבל הוא לא יכול להמשיך לשחק ככה. קפטן, למה הם צועקים? חסים לב לאוהדים, גם הם עצבנים. עכשיו אנחנו רואים אותם אפילו זורקים רימון עשן לעבר המגרש. האם השופט אהוד בן גרא יפסיק את המשחק? לא, הוא ממשיך, הוא מורה להמשיך את המשחק. כל אזור השער מלא בעשן. קשה מאוד לראות את המשחק, אבל בינינו כמו שהם נראים, אנחנו לא מפסידים הרבה. חכה, ז'אן, כי עכשיו זה בלגרד עם הכדור. מיקונוש לפרחנה. פרחנה מחזיר למיקונוש. מיקונוש, האם הולך להיות פה 1-0? דדם, מרים! נוגע! פנימה! איזה פישול של טוקו, ביכולת הזאת אפילו שער במלון לא הייתי נותן לו להיות.